ויש גם מקומות, למרות תנו חסידים של שוק חופשי, שהמדינה שולטת בהם והמערכת היא סבוכה. במועצות דתיות שונות היו נשים בתפקידים מסוימים, וכשהתחלפה הממשלה, כולן פוטרו, למעט אחת. עכשיו, תשאל נשים בבית חולים שערי צדק, האם הייתם שמחות שתהיה פה רבנית? אני מניחה שהם יגידו כן. האם זה בהכרח יגרום לזה שזה יקרה? כנראה שלא. הייתה אחת הבוגרות שלנו שעבדה בלשכת הרב של איכילוב, ועשתה דברים נפלאים. ואז השר שהיה אז ליצמן שמע על כך, והיא פוטרה תוך שבוע. בתוך כל המלחמה יש הרבה שאמרו מה על המשמעות של פעם, מה לדבר על נושאים שהם לא מלחמה, אסטרטגיה וכל מה שקשור לזה, אלא דברים ברומו של עולם. אז הבאנו את חמוטל שובל. שלום. שלום וברכה. את באה אלינו ממדרשת לינדנבאום, מכולל שנקרא כולל דעה, וככה יש שם התפתחויות מעניינות, וגם דברים האמת שגילינו עכשיו בשיחה המקדימה, שהתחילו אפילו, כאילו המקור שלהם ב-1976, ואף על פי כן יש תחושה של אוונגרד. נכון, כאילו עכשיו בדקנו בוויקיפדיה, ובאמת מדרשת לינדנבאום בגלגולה היה ראשוני, הוקמה על ידי הרב ריסקין ב-1976, והייתה איזו תחושה של נשים נוהרות לפתוח גמרא, ונוהרות ללמוד, אבל לקח הרבה שנים עד שעלינו קומה. זאת אומרת שאנחנו עכשיו באמת, לא עכשיו, זה כבר קיים לפחות 10 שנים, אבל יש לנו כולל שנותן לנשים ללמוד הלכה ברמה הכי גבוהה שיש. מה מטרתו, מה עושים בו? ספרי לנו כאילו איך זה נראה, כי בעצם, כמו שאמרנו בהתחלה, לימוד גמרא לנשים זה משהו שבאמת קיים כבר הרבה מאוד זמן, ואין שום סיבה שנרגיש שזה אוונגרד. זאת אומרת, אוקיי, זה משהו שכבר כמעט חוגגים 50 שנים. כן, קיים. עוד מעט. כן. יש נשים שמסיימות הש"ס ומסיימות מסכתות, וזה כבר ממש עובדה מוגמרת. מה שכן, זה, אני חושבת שהשלב הבא. השלב הבא הוא באמת לדעת הלכה על בוריה. זאת אומרת, מה המקור של ההלכה? מאיפה היא הגיעה? שזה אומר ללמוד כולל רבנות, מקבילה לכולל רבנות ממש. את הנושאים שלומדים לכולל רבנות, שזה אבלות, ברכות, קידושין, נידה, איסור ויתר ושבת, לדעת את הנושאים האלה כמו שצריך, ולהיבחן במבחנים שבאמת בודקים ידע מעמיק. כן, אבל נגיד לפני שנגיע למבחנים, מה בדיוק המטרה, כל ישיבה הכי רגילה, לומדים שם גמרא, כמובן, גם ישיבה תיכונית, גם ישיבה קטנה, ובסוף יש מי שמגיע לרמה שאומר, אוקיי, אני רוצה לעשות איזה פרויקט סיום של הדבר הזה, הולך להיבחן מבחני רבנות, יש מי שהולך להיבחן מבחני דיינות, שזה נושאים שונים ורמה יותר גבוהה, ואצלכם איך זה נראה? אז קודם כל זה לא קורה על הדרך. זאת אומרת, אין מישהי שיושבת במדרשה המון שנים ואומרת, יאללה, עכשיו על הדרך נעשה לימודי הלכה, לימודי רבנות. זה נשים שחוזרות לבית המדרש, זאת אומרת, כולם בוגרות של בתי מדרש שונים, למדו בצעירותן גמרא ברמה גבוהה, ופתאום הן אומרות, רגע, עכשיו אני רוצה לשים את הדגש על הלכה, זה לא קורה באמת על הדרך, זה נשים בוגרות יותר, זאת אומרת, זה לא בחורי ישיבה שבגיל 22 חוזרים לישיבה ואומרים, יאללה, ככה על הדרך גם נלמד הלכה, אלא נשים שממש בוחרות בזה, אנשים בכולל דעה. נראה לי גם גברים ממילא לומדים רק הלכה. זאת אומרת... חוץ מגמרא, כן. לא, אני אומר, הלכה, גמרא, זאת אומרת, בסוף אתה מגיע לראשונים. נכון, נכון. זאת אומרת, מה זה ללמוד הלכה? זה להגיע לראשונים. נכון, אבל זה לא רק. זאת אומרת, פותחים את הסוגיות בגמרא הרלוונטיות, ואז עוברים את הראשונים, ועוברים את כל המסע ההלכתי עד אחרוני האחרונים. זאת אומרת, ממש לומדים את כל המסע הזה. וזה בחירה מודעת, כי זה נשים שיש להם תואר ראשון, ובדרך כלל חוזרות לספסלי בית המדרש אחרי שהם עשו עוד משהו. ובעיניי זה נהדר, כי יש איזה רחבות אופקים. אחרי שלמדת תואר, זה לא משנה אם זה יהיה פסיכולוגיה, כלכלה, משפטים, את חוזרת לבית המדרש, והפרספקטיבה שלך היא אחרת, גם יותר בוגרת, לרובם יש משפחות, לכולם, וזה מקום אחר לשבת ולהתיישב בו. איזה מסגרות תורה בכלל יש ללימוד נשים, כאילו אם אנחנו עכשיו לא מדברים עליכם, שיש לכם איזו מסגרת שהיא יותר מיוחדת, יותר נקרא לזה באמת אוונגרדית. כמה זמן היא קיימת? אז בערך 12 שנה, כולל קיים. אבל איזה מסגרות אחרות יש? אז זהו, אז יש ברחבי הארץ היום, ברוך השם, הרבה מסגרות שנשים יכולות ללמוד בהן. בואו נשים בצד שנייה את הגיל 18, שהולכות למדרשה אחרי תיכון. מה עושים שם במדרשות? במדרשות האלה יש שני סוגים בגדול. אני עושה פה חתך די לא מייצג, אבל יש את המדרשות שיותר נוטות לגמרא, יותר שכלתניות, בוא נגיד, שממש יושבות וסדר בוקר כמו בישיבות, ויש מדרשות שאומרות מה הדור הזה רוצה, לא כולן רוצות גמרא, הרבה חסידות,
הרבה מסילת ישרים, תנ"ך, פרשת שבוע, הכל הולך, אז בגדול יש שני סוגים בהפרדה. כי אצל הגברים כמעט אין משהו שהוא לא עם סדר של גמרא. נכון. או שאני טועה? אני חושבת שבשנים האחרונות הדור הצעיר מחפש עוד דברים. וחלקם אומרים, נכוונו בישיבה התיכונית, וכמה גמרא אפשר כבר ללמוד, ודי, ואנחנו רוצים ללמוד דברים אחרים. אז אני חושבת שגם הישיבות, או לפחות המכינות, משתנות. כן, עושים עוד דברים, עושים פויקי, עושים כושר. כן, כן. יש לי אח שאומר שהוא לא ישן טוב, כמו בשנה של המכינה. אבל בגדול, יש מגמה של בנות 18, שאומרות, סיימנו את האולפנה, סיימנו תיכון, ושנייה לפני השירות, וגם יש מגמה של יותר צבא, גם בגלל המלחמה. בואו נשב ללמוד תורה. אבל לנשים בוגרות, יש את מתן, על כל סניפיו, שמאפשר לימוד תורה ברמה גבוהה ונהדרת. יש את ישיבת דרישה, שיש מה זה? שהיא ממש ישיבה ישיבתית, גם קוראת לעצמה ישיבה ולא מדרשה, ממש לימוד גמרא בעיון, היא מציעה אופציה של כמה שנים ולא שנה אחת, וגם לימודי ההלכה. ויש עוד כל מיני מסגרות קטנות, אני חושבת שהייחוד שלנו הוא בזה שאני מבקשת מאנשים בכולל להקדיש את החיים שלהם. זאת אומרת, 4 ימים בשבוע זה מאוד אינטנסיבי. כן, אבל זה אצלכם. נגיד, יש גם נשמת ויש גם מגדלוז. נכון. אז אני חושבת מה הספקטרום שם? אז אני חושבת שבהמון המון מקומות אומרים, בואי ללמוד נידה, תהי יועצת הלכה, שזה נהדר ונפלא, אבל זה בנושא אחד. או יש לימודי הלכה במעגל החיים. זאת אומרת שזה באמת עוד פעם התמקדות בנושא או שניים, והרבה פעמים המקומות האלה אומרים, תעשי מה שאת עושה. את מורה, את עורכת דין, את עובדת סוציאלית, הכל מקסים, בואי ליום או יומיים או קצת בזום, או איזשהם כל מיני שילובים כאלה, וזה לוקח יותר זמן ללמוד נושאים הלכתיים לעומק. באמת, כמו שאמרתי, אני מבקשת מהם, תעשו שנייה פאוז לחיים שלכם, ובואו ללמוד הלכה. לשבת כל היום בבית המדרש. איך בכלל אפשר לעשות את זה מבחינה, נקרא לזה טכנית? זאת אומרת, עכשיו, נגיד שלי בא ללמוד לימודי רבנות, אני לא רואה את עצמי, נגיד, לפחות לא כלכלית, עוזב, הולך לאיזשהו כולל, ומקדיש 4-5 שנים, פתאום עכשיו, נקרא לזה, שיא הקריירה, ילדים, משכנתה, איך בכלל עושים את זה? אז זה מעניין שאתה אומר, כי זה מה שאני אמרתי. כשאמרו לי, בואי ללמוד הלכה, אמרתי, לא, סליחה, מה אני צריכה, יש לי ילדים בבית, יש לי עבודה, אני צריכה לפרנס. אז קודם כל יש מלגה. יש לנו מלגה, אנחנו לא נתמכים על ידי מדינת ישראל, אבל יש אנשים טובים שחשוב להם שנשים ילמדו הלכה, וכל מי שלומד בכל מקבלת מלגה, מלגת קיום, לא גבוהה, אבל בואו נגיד, זה משהו, ולכן אני חושבת שזה מורכב, כי אנחנו מבקשים הרבה מאוד מנשים, אנחנו אומרים להם, כן, תבואו, מי שחשקה נפשה בתורה ובהלכה, בואו ללמוד אצלנו, והרבה פעמים שואלים אותי, אז למה הם באות? בראש ובראשונה מאהבת תורה. באמת, לשבת וללמוד, זה זכות ענקית. לשבת בבית המדרש, מי שהיה או הייתה בלינדמרם, זה בית מדרש יפה, השורה האחורית שמורה לנשים של הכולל, ולשבת, ללמוד, בית יוסף, שולחן ערוך, נושא כלים, זה הזדמנות של מה זה מול כסף. אבל בכל זאת, בוא נשאל את זה, נגיד, סתם, יש אנשים עם יכולות אישיות, מבחינה כלכלית, מבחינת גב, אז יכולה לשבת מישהי כזאת, או מישהו אחר, שבא ואומר, אני עכשיו לומד תורה, הולך בלי תוכנית, בלי זה, לומד את מה שאני רוצה, את מה שליבי חפץ בו, ולומד לבד. מה עושים בעצם אצלכם? אז אני חושבת שאם נגיד ביושר, יש, למרות שלימוד נשי קיים המון שנים, יש עדיין אצל חלק מהאנשים יש פערים. ויש משהו מאוד מאוד מובנה, כשיושבים בבית המדרש, מ8-3 כל יום, שמאפשר באמת, זה לא לימוד שעל הדרך. באמת לימוד מאוד מאוד רציני, שכולל לומדים סוגיה, למשל בהלכות שבת, פותחים את כל הסוגיות בגמרא, אחרי זה עוברים לבית יוסף ולשולחן ערוך ולנושא כליו, ואחרונים ואחרוני האחרונים, ויש סדר בוקר ושיעור, יש שיעורים בהלכה של הסוגיות הנלמדות, יש שיעורים בגמרא בעיון, ויש, דיברנו על זה בשיחה המקדימה, יש גם איזשהו שיח על נושאים שהם במעטפת. זאת אומרת, זה לא רק לימוד הלכה פר סה, אלא גם אנחנו מדברים על השלב הבא. ואני חושבת שנשים שמכשירות את עצמם ברמה הגבוהה הזאת להיות רבניות, צריכות עוד לימוד של מעבר. זהו, זה הפעם הראשונה שהמילה הזאת הוזכרה פה, המילה רבניות. מה האג'נדה
מה המטרה, לאן זה מכוון? אז קודם כל בוא נדבר שנייה על המושג. אני חוזרת עכשיו משנתיים בארצות הברית, זה מאוד מוזר להם המילה רבנית. אני חושבת שהמושג... מה הם רגילים שם? אין. זאת אומרת, יש רבצן, שהיא אשתו של הרב, זה ביידיש, ויש רב. אין עוד משהו. באורתודוקסיה. אבל גם... אז אין. גם בישראל, המילה רבנית זה אשתו של. אז אני כופרת במה שאתה אומר, ואני אומרת שאני חושבת ב10 שנים האחרונות, המילה הזאת עברה מהפך מאוד גדול. משתי סיבות. א', יש נשים שבאמת מדברות הלכה ויודעות תורה ברמה מאוד מאוד גבוהה, והם אמרו, רגע, מה עם טייטל? לא לכבודם, לכבוד התורה, לכבוד התלמידות שלהם, ובאמת הייתה מחשבה על זה, זה היה שיח בבתי המדרש הנשים, איך נקרא לנשים שסיימו 5 שנות הלכה, לומדות המון שנים גמרא בעיון, באמת נשות תורה, איך נקרא להם? אז זה היה בהתחלה איזה דיון על אשת הלכה, קצת מסורבל בעיניי, ורבה זה מאוד מאוד קונוטציה רפורמית, אז זה נפסל על הסף, ואז עלה הדיון על המילה רבנית. ובמקביל, מכל מיני נשות של רבנים שאני מכירה, בדור החדש, אמרות, אנחנו לא רוצות את הכינוי הזה. אני לא רוצה להיות אשתו של הרב. קוראים לי יעל, קוראים לי נורית, אני לא רוצה טייטל. ובמובן מסוים, אני חושבת שהמושג הזה פשוט עבר מהפך, מלהיות אשתו של הרב, ללהיות אשת תורה ואשת הלכה. וזה... עוד לא עבר את המהפך הזה. אני חושבת שבמעגלים מסוימים הוא עבר. בשיחה אחרת, אם לא הייתה השיחה הזאת, הייתי אומר שרבנית זאת אשתו של הרב. אצלי, במעגלים שלי, זה לא עבר שום מהפך. כמו ש, אתה יודעת, יש סרט נחמד, חגה בסנוקר, אז בחגה בסנוקר יש את יעל, שהיא בת הרב. זאת אומרת, היא תמיד תהיה בת הרב, גם אם היא הולכת עם מכנסיים, היא בת הרב. נכון, אבל אם אתה רואה נשות תורה שמדברות בציבורית הישראלית, או מתראיינות למקומות, כבר יגידו להם, הרבנית, כך וכך. טוב, כי שואלים איך להציג אותך. לא, אז אני אומרת, אבל אני חושבת שזה תהליך שאנחנו עוד בתוכו, אבל יש קהלים שבהם זה כבר, המילה עברה את המהפכה, משתי הסיבות שהזכרתי. אוקיי, אז בעצם המילה הזאת הוזכרה, ובעצם אתם לומדים לימודי הלכה ונבחנים בבחינות כמו של הרבנות, כי אפשר בעצם לגשת לבחינות הרשמיות. נכון. זה סיפור... מי גוף הבוחן אבל? בתוך הכולל? בתוך הכולל, קצת כמו, אני לא יודעת אם אני עושה עוול עכשיו, אבל בגרות פנימית ובגרות חיצונית. לא, אז בוא נגיד, אם זה ככה, זה רמה הרבה יותר נמוכה מאשר המבחנים של הרבנות לצורך העניין. אז כמי שנבחנה בהם וצפתה בהם, זה ברמה יותר גבוהה. זאת אומרת, מה שנדרש מאנשים זה עומק מאוד מאוד רציני. הרב רייך, שהוא ראש הכולל, דורש ידע מאוד מאוד מעמיק. לומדים מאותם ספרים. זאת אומרת, יש, לא יודעת אם אתה מכיר, אבל יש ספרי קיצורים כאלה. אז לומדים באמת לעומק, ובימים האחרונים באמת בודקים שאנחנו יודעות את כל הסוגיה לפני ולפנים, אבל המבחנים לגמרי מקבילים, הם לא יותר קלים. בחלק מהנושאים יש גם מבחנים בעל פה. זאת אומרת, אני בוגרת של הכולל, בנידה נבחנו בכתב ובעל פה, על ידי רבנים חיצוניים, שהגיעו לכולל, ופשוט שאלו אותנו שאלות הנה, אישה שואלת אותך כך וכך, מה תעני? אני אומרת שזה מאוד מפחיד. אבל גם מאוד מאתגר ומאוד בונה, כי את יושבת מול רב גדול, ואת דנה איתו בהלכה, וזה מדהים. ועכשיו כמה מילים לנותן החסות לפרק זה. הפעם אני רוצה להמליץ לכם על אלעד שואלי, מומחה לאוטומציות שמתמחה במיוחד בבוטים לוואטסאפ ובאינטגרציות עם מערכות נוספות. כמו בכל חסות, אני ממליץ רק על דברים שבדקתי אישית בפועל. במקרה של אלעד הוא ממש הפך לספק של על המשמעות. אם נרשמתם למנוי וקיבלתם מיד הודעת וואטסאפ נחמדה ואוטומטית עם מייל אוטומטי לאפליקציית הפודקאסטים, זה בדיוק בסוג הפתרונות שהוא יוצר. אלעד עושה קסמים באוטומציה ומספק פתרונות מותאמים אישית שחוסכים המון זמן ועבודה ידנית ובעיקר כאב ראש אדיר. אם אתם מחפשים דרך לייעל תהליכים בעסק שלכם, אני ממש ממליץ לכם לפנות אליו. ליצירת קשר בוואטסאפ 054-243-8624 או ב-QR קוד המופיע על המסך עכשיו. ואם גם אתם רוצים לפרסם לעשרות אלפי מאזיננו האיכותיים, ועל הדרך גם לתמוך בעל המשמעות, צרו קשר עם ג'ו, הפרטים בתיאור הפרק. ומה אותם רבנים חיצוניים שמלמדים, מה הם מספרים על, נגיד, ההבדלים בין לימוד תורה נשי ללימוד תורה גברי? כי בסוף, שוב אמרנו, זו תופעה באמת לא חדשה, ואין פה, תמיד בתקשורת מחפשים חדש, ראשוני, בלעדי, אז זה לא, מסתבר שזה ממש לא חדש.
נכון, למרות שבאמת הלכה כמו שהיא נעשית אצלנו, שהיא באמת עם המבחנים, וזאת אומרת מאוד מאוד ממוקד, זה יחסית כן חדש, אין לנו המון בוגרות. אז באמת שאלתי, מאחר שאני מלמדת רק במדרשה ולא לימדתי בישיבה, שאלתי את הרבנים המלמדים אצלנו, מה החוויה שלהם בתור כאלה שמלמדים גם וגם, גברים ונשים? את זה דרך אגב עשית בשבוע האחרון. כן. זאת אומרת, הייתה לנו שיחה לפני שבוע, ככה דיברנו על הרעיון וזה, ואז שאלתי כמה שאלות, אמרתי, וואלה, אותי מעניין, מה השוני? כי בסוף, לא יודע, אף פעם לא הייתי במדרשה, או לא יודע מה הוא נקרא. מדרשה. כולל, מדרשה. כן, הכולל שלנו נמצא בתוך המדרשה, כן. אז באמת הלכתי לשאול, והיו תשובות מעניינות. הראשונה הייתה שאין אותו להט בבית מדרש נשי, כמו בבית מדרש גברי. גרם לי לחשוב, התשובה הזאת, כי זאת אומרת, יש נושאים שעולים בהלכה, ובניסיון האישי שלי, היה המון להט. זאת אומרת, מה זאת אומרת, וההלכה, ואיך הגענו, ואיך פתאום יש התגלגלות בהלכה שהיא מאוד מפתיעה לחומרה, או להפך, אז היה להט, אבל יכול להיות שברמת המקרו אין. והתשובה השנייה, והגם מאוד מעניינת, היא האם נשים ניגשות לדיונים הלכתיים ותלמודיים בצורה יותר אישית. זאת אומרת, הן מרגישות שהטקסט מדבר אליהם בצורה ישירה, ואם יש סוגיות שהן פילוסופיות או רחבות, לדברי אותו מלמד, נשים מסתכלות עליהם בצורה אישית, כאילו זה אני. בוא ניתן דוגמה, סתם סוגיה. סתם סוגיה, יש סוגיה בדיני גיטין, סוגיה פילוסופית. גבר שאומר לאשתו, אני אתן לך גט בתנאי ש... לא אני אתן לך גט, הנה, זה הגט. הנה לך גיטך בתנאי ש, ויש דיונים... וכאילו בו כתוב, הגט הזה תקף, בתנאי ש. כך וכך וכך, והיא קיבלה את הגט. נכון, למשל... הגמרא... אז האם הגט הזה הוא בעצם כשר, האם הוא חל? נכון. אז הגמרא מעלה דוגמה אחת, בתנאי שלא תלכי לבית אביך. בסדר? שמצד אחד זה נשמע מאוד אכזרי, ומצד שני זה דואבול, זאת אומרת, היא יכולה לא ללכת לבית אביה. או משהו שהוא לגמרי... שלא תלכי לעולם. לעולם. דוגמה שנייה זה בתנאי שתעלי לשמיים. הימים הם ימי הגמרא, אין כדורים פורחים וגם אין מטוסים, ואילון מאסק עוד לא השיק את זה. כן. אז זאת אומרת, ונשים שניגשות לסוגיה הזאת אומרות, זה אכזרי נורא. מה זאת אומרת? איזה מין גבר כותב על הגט בתנאי ושם תנאים מופרכים? וגברים? אז לפי מקורות המידע שלי, הם מסתכלים על זה בצורה פילוסופית לגמרי. בסדר, אז זה לא גט, או זה כן גט. זאת אומרת, זה לגמרי דיון שהוא מאוד מעניין אותם ברמה הפילוסופית, אבל הם הרבה פחות לוקחים אותו ללב. ונשים שיושבות מול סוגיה כזאת, חלקם נפגעות, וחלקם אומרות, מה זאת אומרת? שנייה, בוא נשים בצד את הפילוסופית, כן גט, לא גט, זה גבר מתעלל, זה גבר אכזרי נורא. ואלה תגובות שלא מופיעות בבתי המדרש הגבריים, ודרך אגב, אני אומרת, וצר לי על כך. כי נכון שהגמרא, אנחנו לא יכולים לקחת אותה ולהתייחס אליה כאילו היא טקסט שנכתב היום, כי היא לא. ומצד שני, וואלה, זה סוגיות אנושיות שבעיניי אמורות לעורר אותנו, למחשבה, להטריד אותנו. אוקיי, אז אמרנו החיבור האישי, האמת זה די אותו דבר, ובעצם הלהט שזה, האמת זה הפוך. זאת אומרת, היינו מצפים שמקומות שהם בית מדרש שכולו אש ולהט וזה, יוביל לתגובות גם רגשיות כלפי, הבן אדם הזה, ככה הוא עושה, מה זה הגט הזה, מי זה האידיוט שנותן גיטים כאלה, למה הרב לא נתן לו בראש שהוא כתב את התנאי, כאילו, בסוף יכול להיות שהגט הזה ניתן לפני 20 שנה, ועכשיו הרב הוא בכלל נעלם, אין לי מי לתת בראש. אז אני אומרת, בסוגיות האלה באמת יש מלא להט בבית המדרש. מלא, באמת, זה כאילו מעורר בהרבה רמות. בואו נגיד, לומדים גם דיני ציצית ותפילין, כי זה פשוט בחומר, וזה מעניין, כי נשים אומרות, רגע, איך זה נראה? כאילו, אנחנו מכירות מהרבה מעגלים, אבל לא פתחנו, לא החזקנו בידיים, כל הדינים של איך קורחים תפילין, זה מעניין, זה חלק מהנושא. ומי ששאלה אותי, רגע, כשגברים לומדים נידה, זה גם זר להם כמו שתפילין זרות לנו? אמרתי, זו שאלה ממש טובה. בסוף תורה היא וללמוד אנחנו צריכות. תראה, אני מכיר מודל מאוד מעניין, שהוא מודל, נקרא לזה בכלל, שאין לו שום שמץ של חידוש, או משהו שאפשר לדבר עליו ככה בתור איזו תוכנית, זה בבית מדרש שבו אני למדתי, אצל הרב זיני, אז הרב זיני מספר שבוודאי וברור שהוא לא עונה על שאלות בנידה, זה אשתו עונה, הרבנית, היא
היא יודעת, כלומר, היא נגיד בטלפון והוא בבית או משהו כזה, או היא אומרת, רגע, מה המקרה? ולאט לאט, נקרא לזה, הוא הכשיר אותה, אני לא יודע אם היא פתחה לבד את המקורות, או לא, או שהם למדו ביחד, או שהוא פשוט פסק, ואז מתוך העניין הקזואיסטי, עוד מקרה ועוד מקרה ועוד מקרה יוצרים כלל. אבל זה המודל שנגיד הרב זיני אומר, מה פתאום שאני אענה לנשים לשאלות של נידה, אני יכול לקבל בדואר איזה מעטפה, אני יכול לדבר עם אשתי, או שיחה משולשת, או משהו כזה, אבל הוא ממש לא עונה, זה אשתו עונה. זה מה שהוא סיפר לי לאורך כל השיחות שלנו ביחד, וזה מודל, אני חושב שהוא, יש לו המון המון יתרונות, במידה ושוב, האישה רוצה להיות חלק מבית רבני. אם היא אומרת, אני אשתו של הרב, אני לא רבנית, אני, כמו שאמרת מקודם, אז זה סיפור אחר, אבל אם האישה רוצה להיות חלק מהפרויקט הזה של השליחות, של להיות רב קהילה, של להיות חלק מבית של רב קהילה, זה לפי דעתי זה מאוד מתאים. אני חושבת אבל שהמודל שבו האישה בעצמה יש את ההלכה והיא לומדת את זה, והיא עונה על השאלות האלה, זה מודל יותר מוצלח בעיניי. זאת אומרת, אני מסתכלת על הדור הצעיר של בנות ה-18 שנכנסות היום בשערי לינדנבאום, אני לא חושבת שמישהי מהן מדמיינת, לא נשואות כמובן, שעוד כמה שנים שהיא תהיה נשואה, היא תלך לשאול שאלות בנידה רב. זאת אומרת, ברור לה היום שטוב שיש נשים שיודעות לדבר הלכה, והיא יכולה לפנות אליהם. עכשיו, לפעמים אני מקבלת שאלות מנשים שאני לא מכירה, או דופקות אצלי בדלת, ולפעמים אני שואלת, את לא מכירה אותי, לא פגשת אותי אף פעם, למה הגעת אליי? אז היא אמרה לי, אני במצוקה, ואני לא אלך לרב גבר. והיא אמרה, מבחינתי, אז לא הייתי מתמודדת עם הבעיה, או לא הייתי פותרת אותה. אבל אז אמרו לי, תמצאי מישהי, רבנית, לשאול אותה, וככה הגיעה אליי. זאת אומרת, אני חושבת שהעניין הזה של אפילו דרך אשתו של הרב, לא מתאים לכולם, לא נעים לכולם, ואני מאוד מאוד שמחה שבנינו איזושהי אלטרנטיבה. עכשיו אני אספר לך סיפור, לומדים אצלנו כמובן גם דיני אבלות, זה חלק מהלימודים, ובשנה וחצי האחרונות, לצערי, נשות הכולל נשאלות הרבה שאלות, ומאוד מאוד עוסקות בנושא, ואחת מנשות הכולל שמסיימת השנה, היא בצוות צחי של היישוב שלה. והיא מספרת לי שבערב ראש השנה היא שוטפת את הבית, ערב ראש השנה, בלגן וזה, ויש דפיקה בדלת, ובדלת עומד אחד מהאבות השכולים מהיישוב עם מתנה. הוא אומר לה, זה בשבילך. היא אומרת, אני בספונג'ה בבלגן, ואומרת לו, מה אתה מביא לי מתנה? בשביל מה? אז הוא אומר לה, לפני 4 חודשים, כשהבן שלנו נפל, את נכנסת הביתה עם הצוותים של הצבא, והתיישבת איתנו. הוא אומר, אנחנו היינו בכזה הלם ושוק, ואחרי כמה רגעים הראשונים, עוברים לדבר על תכלס, מה עושים, לוויה וקריאה וכל מה שצריך לדעת. והוא אומר, ואת פשוט היית שם בשבילנו. וגם נתת מענה רגשי מאוד טוב לאשתי, וגם לשאר בני הבית, וגם ידעת לענות על השאלות, מתי קוראים את הבגד, עכשיו או אחר כך. והוא אומר, מבחינתי, את החזקת אותנו, את השעות האיומות האלה עד הלוויה. והוא אומר, ולכן אני באתי להגיד תודה. ואמרתי, את יודעת, אם בגלל זה, וואלה, הקמנו את הכולל, דיינו. בשביל אנשים שירגישו שיש להם מענה, שהוא לא רק עובדת סוציאלית, שזה חשוב מאוד, וצוות צחי עושה עבודה נפלאה, גם לדעת להגיד, רגע, מה עושים עכשיו? כן מתפללים, לא מתפללים, מניחים תפילין, יושבים על הרצפה, כאילו כל השאלות הקשות והאיומות האלה, אבל ברוך השם שנשים עכשיו יודעות לתת את המענה. זהו, אז אני חושב כאילו בסוף אנחנו פה באיזה מין נקודה רגישה, או נושא רגיש מהרבה מאוד בחינות, כי נקרא לזה בגבולות הגזרה, אז ימינה יש את האורתודוקסיה היותר שמרנית, ושנגיד יכולה לקרוא למה שאתם עושים נאו-רפורמה, או מין משהו כזה, ומשמאלה יש באמת את הרפורמים, קונסרבטיביים, כל האלה, ובתווך יש את יהדות ארצות הברית, שהיא בכלל עולם בפני עצמו, ואת היית בשליחות. מה מגרש המשחקים פה בכלל, וגם את היית כאילו בשליחות, הייתי שמח שתספרי לי את החוויה שלך מתוך ניו ג'רזי, -20, איך האורתודוקסיה נראית בארצות הברית, איך היא מתכתבת עם מה שהולך פה. אז קודם כל, אני חושבת שאחד הדברים שהכי הפתיעו אותי, כשהגעתי, הסתובבתי בהרבה קהילות בארצות הברית, חוץ ממקום שגרתי בו ובו לימדתי, שאותן סוגיות שמטרידות אותנו, מטרידות אותם. זאת אומרת, זה מאוד דומה. חוץ מהתבוללות. כן, התבוללות שנעשים בצד, הקהילות האורתודוקסיות החזקות, יש התבוללות בשוליים, אבל בוא נגיד המיינסטרים, שבא לבית כנסת ובא לשמוע. כל הסוגיות ביחס לנשים מטרידות אותם כמו אצלנו, כן, שמחת תורה כזה, לא שמחת תורה כזה, זה הצחיק אותי שזה אותו שיח בדיוק.
ואני הגעתי בעקבות האיש שלי שהלך ללמד בפרינסטון, והגעתי לבית ספר מקסים, שנקרא בית ספר קושנר, בניו ג'רזי, ואמרו, אנחנו צריכים אישה שתלמד גמרא. קשור לג'רד קושנר? לגמרי, לגמרי, כן. הכסף הגיע מהמשפחה. רגע, אז יש בית ספר אורתודוקסי. אורתודוקסי. ולנשים? לא, בארצות הברית, בניגוד לכאן, מאוד מאוד רווח המודל של בית ספר מעורב מגיל 3 ועד 18. מה זה מעורב? כיתות גם מעורבות? כיתות גם מעורבות, חוץ מלימודי יהדות. לימודי יהדות נלמדים בנפרד, בנים ובנות. שדרך אגב, זה פתח לי את העיניים לראות עד כמה יותר שעות יהדות הבנות מקבלות. כי אם תשווה בארץ אולפנה וישיבה, בישיבה בדרך כלל יש הרבה יותר שעות גמרא ומחשבה והכל בבוקר, ואחר כך לומדים לימודי חול, ובאולפנות יש הרבה פחות. אבל שם יש בדיוק את אותם שעות, אז לימדתי המון גמרא, בנות. ומה שהיה מאוד מעניין, הביאו אותי, ואמרו לצוות, מגיעה רבנית ללמד גמרא. עכשיו הצוות אמריקאי, אין לו מושג מה זה רבנית, לא שמעו על המושג הזה, אמרו מה, רבצן, או... אמרו רבנית בעברית? כן, אמרו רבנית, והיה ישיבת צוות, זה אני ידעתי, בדיעבד, לא הייתי שם, והמורה לתנ"ך, והמורה לעברית אמרה, מה זה? מה זאת אומרת? מה אתם מביאים? עכשיו גם הייתה בבית ספר אישה מקסימה, שתפקידה היה המשגיחה הרוחנית. והיא הייתה רבצן, ממש, אשתו של רב, ככה המודל הקלאסי, והם נכנסו להיסטריה. ואמרו למנהל, מה זאת אומרת? מה אתה מביא רבנית ועוד ישראלית, ואנחנו לא יודעים מה זה אומר? והיה לחץ נורא גדול בצוות. שנייה, והטייטל הזה, כן. הוא היה מאוד חשוב לך, כאילו אני באה כרבנית, ולא אני באה כמורה כן. נגיד, סתם, האמת זה שונה. אני נגיד עורך דין, אבל כשאני נכנס לכיתה, אני לא בא, אומר להם, תקראו לי העורך דין או משהו כזה, שוב, אמרנו זה שונה. נכון. אבל אני חושב אחד התפקידים של רב זה ללמד, זה לא כל התפקיד שלו. נכון, אבל אני חושבת דווקא כשאני מגיעה למקומות, באמת, התואר הוא לא לכבודי. אני חושבת שהוא באמת לכבוד התורה. כאילו, אני חושבת שאחד ממשימות דורנו של נשים שלומדות הלכה, זה להוות מודל לדור הצעיר, בעיקר לבנות ולנערות שלנו, שיש נשים שזה חשוב להם, שעוסקות בתורה, שזה המקצוע שלהם. אז אתה מסתכלת, יש לי רק בנות, והן מסתכלות בעולם, החוצה, והן רואות עורכות דין וחברות כנסת, הייתה לנו ראש ממשלה. יש נשים בהמון מקומות חשובים, לא רואות רבניות כמודל, אז זה משמעותי. בקיצור, הגעתי לבית ספר בארצות הברית, ואמרתי שאני רבנית, ומשום מה זה הניח את דעתם, כי הם לא ידעו מה זה רבנית. אז אמרו, בסדר, זה מושג שאנחנו לא מכירים. ונכנסתי לחדר מורים, ונכנסתי לכיתות, וזה היה שונה מכל מה שהם הכירו. אבל כמו מורה, מה ההבדל בין, כאילו מה... לא הייתה להם אף פעם מורה שלימדה גמרא, הם כאילו אמרו, זה תפקיד של רבי, של גבר עם זקן, בדרך כלל חליפה שחורה וכיפה שחורה, ופתאום מגיעה בחורה, ואז הם התחילו לשאול אותי, הילדים, אפשר לשאול אותך שאלות הלכתיות? אמרתי להם, כן. וזה היה מורכב לצוות, לילדים. פעם בא אליי שמיניסט, חשבתי שהוא עובד עליי, ממש החזקתי את עצמי. אמר לי, אני צריך לשאול אותך שאלה הלכתית. אמרתי לו, בשמחה. אז הוא אומר לי, מה את מעדיפה שאני אוכל? שרימפס? כמה שלמים? או כמה ביסים מחזיר? הלכתית. תעני לי על התשובה. באמת חשבתי שהוא צוחק. קראו לבחור צ'רלי, הוא היה בחור מאוד חמוד, שמיניסט. אז בהתחלה אמרתי לו, זה שאלה רצינית? אז הוא אומר לי, כן. אז אמרתי לו, צ'רלי, אתה לומד בבית ספר דתי, וזאת השאלה? אז הוא אומר לי, כן. אמא שלי גיורת, אבא שלי הוא ישראלי לשעבר, והוא מאוד מאוד לא אוהב את היהדות. אבל בגלל שאמא שלי גיורת, מאוד חשוב לה חינוך דתי, מאוד חשוב לה שאני אהיה בסביבה דתית, וזה מה שאוכלים אצלנו בבית. והתחלתי ככה, והוא אומר לי, ואני מבין גם שיש דרגות בחטאים. זה ככה הייתה ממש שיחה מעניינת. והתחלנו לדבר על זה. אמרתי לו, צ'רלי, זה מה שאתה רוצה לאכול, או לשם נקלעת? הוא אומר, זה מה שיש בבית. אז התחלנו לדבר על האלטרנטיבות, ומה כן אפשר לעשות, ומה אי אפשר לעשות. הם לא בישלו, זה הכל היה טייק-אווי. אז אמרתי לו, אתה יודע, אפשר גם לעשות סיר פסטה. ובסופו של הדיון המאוד מעניין ההלכתי, שבאמת דיברנו מה יותר חמור. עשית לו חוג בישול, מה? כן, דיברנו על זה. אז אמרתי לו, למה באת לשאול אותי? אז אמרתי לו, אני לא מלמדת אותך, לימדתי רק בנות, אבל מסתובבנו באותו מרחב בית הספר, אז הוא אומר לי, חשבתי שאת פחות תשפטי אותי. גם כי את מישראל, גם כי את אישה. אז זו הייתה ככה שיחה מאוד מעניינת. ואני אגיד לך משהו שהתחדד לי אחרי 2 בארצות הברית, רבנות קהילה בארצות הברית, קצת כמו במודל של הרב ריסקין שאני גדלתי
תחתיו באפרת, היא רבנות מאוד מאוד רחבה. א', וב' היא מאוד מוצלחת. בגלל שזה עולם מאוד קפיטליסטי, אם אתה לא רב קהילה טוב, אתה מאוד מהר תהיה מפוטר. הרבנים הם מאוד מאוד מוצלחים בעמידה מול קהל, מאוד קריזמטיים. כן. זאת אומרת, הייתה לי חברה מסורתית, שהייתה באה לבית כנסת בסוף התפילה רק לדרשה. זאת אומרת, היא לא רצה להתפלל, היא רצה לשמוע. גם היה קידוש. כן, לא, אבל אני אומרת לך, באמת, באמת, היא באה לשמוע אותו, ורב קהילה איפה שגרתי, היה נהדר. גם אמריקאים יודעים לעמוד מול קהל. הם פשוט יודעים את זה. לא כולם, אבל זה התמחות מאוד, וכשהרב לא היה נמצא בבית כנסת שבת, היית רואה איך הקהילה נכנסת ומתבאסת. אמרתי, וואו, זה מאוד מרשים. ובית הקהילה היא דבר מאוד מאוד רחב. זאת אומרת, בארץ אנחנו לא נוטים להעריך את זה, שאנחנו צריכים את הרב בשביל זה, אנחנו לא רואים אותו כמשהו, סוג של, סליחה שאני אומרת את המילה, קומונר. אבל שם זה משהו שהוא באמת מאגד את הקהילה, הוא המרכז שלה. כשהגענו, אז אמרנו, אנחנו מוכנים ללמד בקהילה, בהתנדבות. אז אמרו לנו, למה? יש לנו רב. הוא מלמד 6 שיעורים בשבוע, כל הזמן. הוא מחזיק את הקהילה. אז נחשפנו למודל מאוד מעניין. ואיך זה קשור לעשייה שלך בכל דעה? קודם כל, אני חושבת שזה פתח לי המון ערוצים. להבין את היהדות שהיא לא רק ממה שהכרתי בארץ. למדתי שזה נורא נורא חשוב לדעת לדבר מול קהל. ועוד דבר שהוא בעיניי הבדל מאוד מהותי, בארצות הברית מדברים לרגש. אתה בא לבית כנסת, הדרשה שאתה תשמע היא תרגש אותך מאוד. שאתה תווכח אם זה טוב או רע. אבל אני מרגישה שהרבה פעמים בארץ הדיון הוא מאוד שכלתני כזה. יש סוגיות, הרמב"ם אומר ככה על הפרשה, האם היה או לא היה, חלום של אברהם. שמה אתה צריך לצאת עם איזושהי התרוממות רוח. אז גרם לי מאוד לחשוב על איך אנחנו מדברים מול קהל, מה אנחנו אומרים, וגם לענווה, שלא, הקהל לא תמיד רוצה לשמוע איזה תוספות למדתי השבוע. יותר חשוב לו משהו שיפתח לו את הלב. למה באמת תעודה? זאת, אצלכם לא לומדים לשמה, או לא לומדים רק לשמה, וגם בבתי מדרש אחרים, זאת אומרת של גברים, לא כולם ניגשים למבחנים, יש, נקרא לזה, הרבה סוגים של לימוד. ללמוד לקראת שיעור השבועי, לקראת... אז לגמרי, זאת אומרת, אני חושבת שבגלל שהאנשים שלנו כולן בוגרות של בתי מדרש אחרים, והתנסו בתורה שהיא רק תורה לשמה, כאן המטרה היא באמת, כן, לעשות, לסגור את העניין בסוף 5 שנים, ולהגיד, כן, התמחת ולמדת את הנושאים האלה, וכולנו יודעים שללמוד למבחן זה לא כמו ללמוד רק לשמה, זאת אומרת, יש גם יתרון גדול בללמוד למבחן, לדעת שנידה אני יודעת, אבלות אני יודעת, כשרות אני יודעת, וגם לשלב הבא. זאת אומרת, הם באמת, רוב הנשים שיושבות אצלי בכולל, באות מאהבת תורה ומהגדלת תורה ויראת שמיים, וגם חושבות על היום הבא, מה אני אעשה כשאני אהיה גדולה. אין להם תשובות חד משמעיות, אבל זה כן נושא שמאוד מדובר. גם אין להם, נקרא לזה, אפשר לקרוא לזה, אין עדיין ביקוש. זאת אומרת, יש היצע, הכולל הזה מייצר, נגיד, בערך 12 נשים בשנה, שהן בוגרות, נכון? לא, זה תוכנית מעגלית. זאת אומרת, כל שנה מסיימות בין 2 ל-4, ונכנסות בין 2 ל-4. הבנתי. אוקיי, אז מעט מאוד. כן. אז בינתיים... אבל יש בוגרות. בינתיים עוד אין היצע כל כך גדול. נגיד, יש היצע של 30. נגיד. 20. מתוכן, חלקן למדו לשמה. אמרו, המבחנים זה nice to have, כזה בשביל המסגרת, וההספקים, וההתרגשות לפני מבחן. ומה עם בחינת הביקוש? כי את אומרת באמת, בארצות הברית יש מודל של קהילה, ולקהילה יש רב, או יש... לא, אין רבנית. אין רבנית עדיין כל כך. יש אבל ברפורמי. נכון. אז קודם כל, יש לנו בוגרת אחת שהיא עומדת בראש קהילה, האורתודוקסית היחידה בארץ, שאין לה רב, יש לה רק רבנית, באפרת, הרבנית שירה מרילי מירביס, ועוד בוגרות שלנו, חלקם עוסקות בכתיבה הלכתית. החידוש הגדול של השנה זה בגלל המלחמה, והעובדה שהרבה בנות דתיות שלא בחרו להתגייס, עכשיו כן הולכות לכיוון גיוס. יש לנו 2 בוגרות שמלוות חיילות דתיות בצבא, מטעם הצבא. במסגרת הרבנות הצבאית. זה מעניין. כן. אני לא זוכר את השמות בדיוק, אבל יצא לדבר פה עם מישהי מהשכונה, והיא הולכת לרבנות בשביל להיות שם באמת סוג של רבנית. נכון. שמלווה חיילות. כן. אז אמרתי, רגע, אבל יש רב גדוד. נכון. את לא יכולה להיות מטעם הרבנות, איך את יוצרת קשר עם החיילים? אני חשבתי לוגיסטיקה, כאילו, איך הם יכירו אותך בכלל? אז קודם כל, זה מדובר על פלוגות של בנות בלבד.
פלוגות שהן רק בנות, יש עכשיו פלוגה של איסוף קרבי על טהרת הנשים, והיא מלווה אותם. זאת אומרת, היא מגיעה, היא... בנות דתיות? בנות דתיות, כן. פלוגה כן? של... בנות דתיות. כמו פלוגת בייניש כזה. כזה, בדיוק. אז היא עושה מילואים, יום בשבוע, היא עולה על מדים, בדרך כלל היא יוצאת מהבית ב3 בבוקר, נוסעת לבסיסים שלהם, מתפללת איתם, מלמדת אותם שיעור תורה, ובאמת בודקת, ככה מלווה, שהכל בסדר, שהם בטוב. עכשיו, בוודאי שיש רב לבסיס, ורב לגדוד, אבל בסוף הן צריכות תמיכה קצת מסוג אחר. אמר לאחת הנשים שלנו שהיא, כך נקרא מלווה רוחנית בצה"ל, אמר לאחד הרבנים, אני נורא שמח שבאת. כי בוגרות של המדרשות לא יבואו לשאול אותי שאלות. יש איזה דיסטנס כזה דתי, שהן מרגישות פחות בנוח, אז אני נורא שמח שאת פה. אני חושבת שהצבא מבין שאם המלחמה השפיעה, וגם לא רק המלחמה, השנים האחרונות, והמון בנות דתיות באות בשעריו, צריך לתת להם את המעטפת הנכונה. אז זה חידוש גדול, וברוך השם שהם שם. כאילו, אני חושבת בתור אימא, שהבנות שלי עוד צעירות ועוד לא בגיל גיוס, אבל האימהות שלהם שמחות שמישהי מלווה אותם, חזיקה להם את היד. אז בינתיים יש קהילה אחת בפרט, נכון. שעומדת בראשותה נכון. אישה, יש הצבא, הרבנות הצבאית מחזיקה איזה 2 תקנים. כן. אז מה עוד? לא, לאן את חותרת נקרא לזה? או לאן הבית מדרש, מה המטרה שלו מבחינת, מה הוא היה רוצה לראות כמודל טוב? כי את יודעת, גם דיברנו על זה, גם בשיחה מקדימה, שבאופן כללי, קהילות בארץ הן מאוד שונות מקהילות בחו"ל, או מאוד נכון. שונות מקהילות בארץ לפני 40 שנה. כמעט לאף קהילה אין רב. זאת אומרת, יש קהילות עם רב, בדרך כלל יישובים וזה. נכון. אבל קהילות עירוניות, הרבה פעמים זה בית כנסת, יש גבאי וזהו. נכון. ומעל הגבאי, גילו השמיים. כן. אז א', באמת, זה יהיה קהילות כרגע בעיניי יחידות. זאת אומרת, שבאמת רוצות את זה ורוצות את המענה הזה. אבל אני חושבת שיש המון רבנים במקומות משמעותיים בחברה הישראלית, כי הציבור רוצה. זאת אומרת, אני מניחה שכשחלילה אם מישהו מגיע עם קושי מאוד גדול או טרגדיה לבית חולים, ויש לו שאלות הלכתיות, יש רב בית חולים. עכשיו, אני בטוחה שצריך שם מענה נשי. לא יודעת, אם מישהי חלילה עברה הפלה, ויש לה שאלות הלכתיות, מה עושים? ותמיכה. כל התפקיד הזה שממלא, בחזוני, נשים נכנסות למקום הזה. יש כאלה נשים בארץ. עדיף שתהיה לו רבנית מאשר שיש לו רב. ובכלל, החברה הישראלית דתית, לא רק הדתית, מאוד אוהבת שיש לה מענה רוחני. ופונים לרבנים, ושומעים, ומקשיבים להם. ואני חושבת שאנחנו צריכים עוד נשים יראות שמיים, שנמצאות בצמתים האלה, ודוברות את השפה הזאת. לא יודעת, יש המון קהילות שגם אם אין להם רב כל היום, אוהבים לקבל מרצים, אורחים, אוהבים לשמוע תורה שונה. אני חושבת שצריך לשמוע עוד קולות, גם קולות נשים. כן, תדעת, אבל שנינו חסידים של השוק החופשי, אז אם יהיה ביקוש, דבר שני, איפה שיש ביקוש יש היצע, נגיד אם שמים, אם יש ציבור שרוצה להשתמש, ימצאו את הדרך להביא לו את ההיצע הגיע, אז אם יש ציבור שרוצה לשמוע רבניות, או לשמוע מלמדות שיעורים, או כל מיני דברים כאלה, אז הם יזמינו את אותן בוגרות, הם ירימו טלפון, או הם פשוט יגידו, זאת אומרת, אני חושב, לא דווקא צריך לחשוב חשיבה קטגורית, אלא אם יש מישהי שגרה באיזשהו מקום, ומכירים אותה, ואומרים, וואו, היא רעותה, היא נעים לשמוע אותה, בוא נזמין אותה, זה יקרה בין אם יש לה תעודה, או הסמכה של איזה מוסד כזה או אחר, בין אם לא, זה לא דווקא קורה קטגורית, כאילו, בוא נזמין כמו פאנל. רבנית. בונים פאנל. טוב, יש לנו את הביטחוניסט, את הפוליטיקאי לשעבר, את ההוא, ונזמין גם צריך אישה, לגוון, שלא יהיה פאנל גברי, כי היום זה במקומותינו לא נהוג. אז אני חושב שזה ככה עובד, לא דווקא עובד בשיבוץ כזה של, רגע, בוא, ביום עיון התורני של המרכז למורשת כך וכך, אז יזמינו דווקא אישה, אלא יזמינו את רויטל, לאה או רבקה, לא כי היא אישה, אלא כי רוצים לשמוע דווקא אותה. אז אני חושבת שבאמת יש נשות הלכה ונשות תורה היום במדינת ישראל, ברוך השם, ולא כולם עברו את המסלול הזה, וזה נפלא ונהדר. אבל בסוף, כמו שאתה עורך דין, עברת מבחני לשכה, קיבלת הסמכה, זה משמעותי, לך וגם לסובבים אותך. עכשיו, אני חושבת שיש תפקידים באמת של עניין של היצע וביקוש. יש מקומות שאומרים לי, יש יורצת לסבא, בואי תעבירי שיעור לזכר סבא. וזה נהדר,
בסדר, זה אנשים שמכירים ושומעים ונחשפים. ויש גם מקומות, למרות תנו חסידים של שוק חופשי, שהמדינה שולטת בהם והמערכת היא סבוכה. אני מניחה שאתה מכיר את שר הדתות. במועצות דתיות שונות היו נשים בתפקידים מסוימים, וכשהתחלפה הממשלה, כולן פוטרו, למעט אחת. זאת אומרת, יש דברים גם שבסוף צריך להניע, כי הם לא יקרו לבד, או לפחות הקונסטלציה הפוליטית מסבכת אותם. עכשיו, תשאל נשים בשערי צדק, בבית חולים שערי צדק, האם הייתם שמחות שתהיה פה רבנית? אני מניחה שהם יגידו כן. האם זה בהכרח יגרום לזה שזה יקרה? כנראה שלא. בסדר, זה הייתה אחת הבוגרות שלנו, אני חושבת שיש מספיק זמן שעבר היסטורית, כי כשזה קרה, החליטו שלא לפרסם את זה, שעבדה בלשכת הרב של איכילוב, בית חולים איכילוב, ועשתה דברים נפלאים. ואז השר שהיה אז ליצמן, שמע על כך מאנשיו, והיא פוטרה תוך שבוע. זאת אומרת, אני לא בטוחה שרק העניין של היצע וביקוש, זה מה שיפתור את הדבר הזה, אז זה מורכב. אולי הפרטה זה מה שיפתור. לא הכוונה מדינתית בואו נוסיף עוד תקן של אישה רבנית בוגרת דווקא של המוסד הזה, כי בסוף יש פה רק מוסד אחד, יש פה קצת מכרז כזה לא... אז כמו שאמרתי, א', יש עוד מקומות שהם למדים הלכה, אבל זה נכון, זה מורכב. וחוץ מזה, יש לנו בוגרות שעוסקות בחינוך. רמיות ומלמדות תורה, יש לנו מישהי רבנית בית ספר, באולפנה שלא היה עולה על דעתה, באמת. כאילו תמיד אומרים לי, בסדר, אז אתם באזור ירושלים, גוש עציון, כיף לכם. דרום ירושלים. כן, כזה. דרום ירושלים, גוש עציון, נותן מאוד זה, אבל מה קורה במקומות אחרים? והנה, א' היא גרה בשומרון, וב' היא רבנית אולפנה בפתח תקווה, והיא אומרת שזה שינה את התרבות, השיח בתוך בית ספר. פתאום אומרים, רגע, תמיד היינו שואלים בשבת אולפנה את הבעל של אחת המורות. נחבא לנו האור בחדר, עכשיו יש לנו רבנית. וזה ממש שינה ככה את כל התפיסה של נשים צעירות, וזה מקסים. טוב, נראה לאן זה עוד יוביל. זאת אומרת, יש פה באמת, כמו שאמרתי, זה נקודה נפיצה. אני חושב שגם את בוודאי לא מסתכלת על עצמך כאחת, או כמי שמובילה את הכל עליו, שרוצה לעשות מהפכה. זאת שני, כן אתם רוצות לעשות איזשהו שינוי, נקרא לזה, במגדר של מי יכול לענות על שאלות, לדעת תורה, ללמד, ולעשות את זה בלי מהפכה. אז כאילו הגבול פה הוא מאוד דק, לפחות מבחינה סוציולוגית, בין משמאל המקומות שהם לחלוטין מסתכלים על התורה בתור זה מין משהו שבני אדם כתבו, והוא לגמרי כזה מין משהו סוציולוגי שהוא nice to have, לבין האמת המוחלטת שיש באורתודוקסיה, וגם בתוכה יש המון גוונים, אז בהצלחה עם שדה המוקשים הזה. תודה רבה. היי, אם האזנתם עד לפה, ממש אשמח שתקדישו עוד דקה אחת מזמנכם. תיכנסו לקישור, כאן למטה, ותתמכו בנו באמצעות מנוי לעל המשמעות פלוס ב-60 שקלים לחודש. המנוי יעניק לכם גישה מלאה ליותר מ-200 פרקים בלעדיים של הפודקאסט, שתוכלו להאזין להם באפליקציית הפודקאסטים האהובה עליכם. בנוסף, המנוי יאפשר לכם להצטרף למפגש הזום השבועי של קהילת על המשמעות. כל פעם נפגשים ולומדים יחד נושא אחר, ויש גם זמן לשאלות ולדיון בלעדי למנויים. כמו כן, כל מי שמנוי לעל המשמעות פלוס נהיה שותף בהחזקת הפודקאסט ככלי תקשורת עצמאי ובלתי תלוי, שיקדם את הרעיונות שאנחנו מאמינים בהם. אז יאללה, הקליקו כאן והצטרפו אלינו לעל המשמעות פלוס, מחכה לכם.